צעדים אחורה כולם, שתי צעדים אחורה, עוד קצת, יישר קו. מספר 47, צעד אחד קדימה. מספר 47, צעד אחד קדימה, תקחו שתי צעדים אחורה עכשיו, כולם שתי צעדים אחורה. חלק, כולם שתי צעדים אחורה, שתי צעדים אחורה. כן, צדוק, בבקשה. 59, צד אחד קדימה. 59, צד אחד קדימה. 90, קדם קדימה. 90, צד אחד קדימה. 35, קדימה. 35, קדימה. 35, צד אחד קדימה. 61 קדימה, 61 עשר אחד קדימה. תודה.